אני לא חושב שאנחנו ידענו את זה. לא, אני אגיד לך. כשאתה מסתכל על הציור, יש לך הרגשה שגם הציור מסתכל עליך. ב-2019 זה נורא מוזר שאתה לא מצליח להגיע לבן אדם. מי זה? יש לי שאלה מוזרה אליך. בקיצור, מה את צריכה? הילד הבוכה. זוכרים? הופיע מאחורי הדודה, בקיר בסלון, בספר, בסדרה שכל כך אהבנו בילדות. כמעט כל ישראלי מכיר אותו. אבל מה הסיפור שלו? בשנות ה-50, צייר איטלקי בשם ג'יובאני ברגולין צייר המוני פורטרטים של ילדים יפים ועצובים. כשחברה בריטית פנתה אליו, ביקשה את הזכויות, הוא מכר לה הכל, וכשהם הפכו לסנסציה עולמית, הוא לא ראה מהציורים האלה שקל. הילד הבוכה הצליח מאוד באנגליה, עד שב-1985, בבית של מאי ורונלד הול שברוטרהם, פרצה שריפה. הדבר היחיד שיצא ללא פגע מהשריפה היה הילד הבוכה. די מהר הגיעו עוד ועוד עדויות על בתים שנשרפו כליל, והדבר היחיד שנותר ללא פגע הוא הציור של הילד הבוכה. הבעלה הזאת שהתחילה אצל הבריטים התפשטה בכל העולם, והציור הפך למקולל. אתה מכיר את הציור של הילד הבוכה? כן, מכיר את הציור, עברתי איזה 15 שנה עם הציור הזה מאחוריי. אילן רוזנפלד, אליל נעוריי מהפיג'מות, הסדרה שגרמה לכל דור ה-Y וה-Z להכיר את הציור הזה. אני רוצה להבין למה הוא היה בסט של הפיג'מות, כאילו מה הוא עשה שם? המטרה הייתה לעשות דירה שהיא תקועה ב-70s, כי בעצם דירה של דודה שלי. למה נזכרתם בזה? הסברתי לו שאנחנו מתעסקים בלנסות להבין איך הציור של הילד הבוכה הגיע לארץ. וסיפרתי לו גם על הכללה בבריטניה. אז מה שמדהים זה שאני לא חושב שאנחנו ידענו את זה. העניין הוא כזה, בין העונה השלישית לרביעית, כל הסט של הפיג'מות התחלף, מלבד התמונה של הילד הבוכה. ואז באו ואמרו, יאללה, בואו נעשה עוד עונה. ואמרנו, בכיף, איפה התפאורה? אז אמרו, שרפנו. אמרנו שהתפאורה נשרפה כי כנראה באמת נשרפה. אבל הילד הבוכה לא הופיע רק בפיג'מות. היי אתגר. היי ענת. אתגר קרת, סופר ישראלי, זוכה פרס ספיר, הוציא ספר שעל כריכתו פרשנות לציור. הילד הבוכה הופיע בגעגועי לקיסינג'ר. למה? הרעיון היה של דודו גבע, זיכרונו לברכה. אתגר רצה כריכה אחרת, אבל דודו גבע הגיע עם האופציה של הילד הבוכה, ואתגר נדלק. אצלי באופן אישי זה געגוע, אבל געגוע שיש בו איזשהו אלמנט ביקורתי. אני חושב שגם השם של הספר, געגועי לקיסינג'ר, מי מתגעגע לקיסינג'ר? זה איזושהי נוסטלגיה חצי מודעת שאתה באת אומר, אני מתגעגע לזה שהייתי ילד, אבל שהייתי ילד בעצם לא היה בזה שום דבר מיוחד. אז אתה רואה את הילד הבוכה, אתה מרגיש איזשהו סוג של ריחוק מסוים. כבר הפך להיות סוג של קלישאה של רגש. זה קצת כמו לראות אימוג'י. ואיך זה הגיע מאנגליה לפה? זה בדיוק מה שאני מנסה לברר. לא מצאתי שום מידע על איך הציור הזה הגיע לארץ. הרמז הראשון שלי היה כתבה מ-74. בכתבה מופיעים 3 שמות. הראשון שענה לי הוא אלי מג'אר, מחנות דיזינגופית קטנה. אתה זוכר את הציור של הילד הבוכה? כן, הם מכרו את זה, כל אלה ביפו תל אביב, המסגרים התעסקו בזה. לא היה לי מושג שיש עדיין כל כך הרבה אנשים שעובדים במסגור, אז התחלתי להרים טלפונים. הלו. כן, מה השאלה? בקיצור, מה את צריכה? כולם הכירו את הציור כי הם מסגרו אותו, והם זכרו 2 גרסאות של הילד הבוכה. הראשונה, הכל היה על נייר. זה 4 צבעים שיש במכונה ומדפיסים וזהו. והשנייה. היה זה סוג של למינציה, סוג של לק, נייר מיקרוני, שיתן לו תחושה של כאילו שהוא מבריק, שהוא חי יותר. הלמינציה נתנה לציור תחושה של ביוקר. בדיעבד, התברר שהחומר של הלמינציה היה מעכב בעירה. וזאת הסיבה שהציור שרד את השריפות. ניסיתי לברר עם הממסגרים אם הם זוכרים מאיפה הציור הגיע. בשלב מסוים כולם התחילו לחזור על אותו השם. לא, אני אגיד לך. משה קלאורה, היה את משה קלאורה, בן אדם בשם קלאורה. זה אותו האיש מתחילת הכתבה מ-74. מה הוא היה? הוא היה כן. בעלים של חנות אומנות ויבוא אומנות ברחוב אילת. הבנתי, אוקיי. ברור שמיד רציתי להתקשר אליו, אבל הייתה בעיה. בסוף הוא או פשט את הרגל, או שהוא הפסיד את הכסף. סגר ביום אחד בעיר וזהו. אני לא יודע בכלל אם הוא חי. ב-2019 זה נורא מוזר שאתה לא מצליח להגיע לבן אדם. במיוחד שיש שם, זאת אומרת, אם קוראים לו יוסי לוי, אז מילא, אבל כמה קלאורות יש. התקשרתי לכל הקלאורות בארץ. עברתי לנשק יום הדין, 144. הלו? שלום. מי זה? מדברת ענת. דיברתי כמעט עם כל הקלאורות בישראל. עד ש... הלו? שלום. הגעתי לבית של משה קלאורה. מי צריכה אותו? הסברתי לה הכל והיא הקשיבה. תקשיבי. כן. בעלי כבר נפטר 4 שנים כבר. הבנתי. אני מצטערת. והגלריה שם זה לא שלנו בכלל. אין כלום. אף אחד מהממסגרים לא שמר איתו על קשר.
והגעתי לרחוב אילת. חיפשתי את הכתובת שאמרו לי עליה. אילת 49. המבנה היה נראה נטוש. הלכתי בין החנויות, אמרתי שלום לכל הממסגרים שפגשתי במסע, עד שאחד מהם אמר לי לצאת מהחנות ולחזור אחורה ברחוב. טוב, אני הולכת עכשיו בערך 200 מטר, ואין לי ממש דברים הגיוניים. אני אילת... לא יודע. פניתי לממסגר. שלום. נעים מאוד. אני ענת מתאגיד השידור, יש לי שאלה מוזרה אליך. בעל חנות המסגור לא הסכים שאקליט, ואחרי שקיביתי את מכשיר ההקלטה, הוא אמר לי, בטח שאני יודע. אני זה שהדפסתי אותם. הוא סיפר שכשראה שהציור של קלאורה מצליח, הוא לקח אותו לתחנה המרכזית והדפיס שם 100,000 עותקים. לקלאורה היה את הציור עם האלמינציה המיוחדת. הוא הדפיס את הגרסה הפשוטה, גרסה של 4 צבעים. קלאורה מכר ב-40 לירות, הוא ב-10. הוא נזכר איך כל בוקר סוחרים היו עומדים ליד הדלת ומחכים שיפתח, ואז קונים מהחתיכות והולכים למכור אותן בשווקים בכל הארץ. הסחורה נחטפה תוך 6 חודשים, וככל הנראה רוב הציורים בארץ הגיעו דווקא ממנו, ולא מקלאורה. כל הטירוף נגמר כשקלאורה טבע אותו על ההדפסות, וגם ניצח. ההסבר הזה סיפק אותי והמשכתי בחיי. אבל עדיין מדי פעם הרמתי טלפון לחברים הממסגרים. אולי זכרו. ממש כאילו בן אדם נעלם. כן, הוא התאדה. נותר להיות כיוון חקירה אחד, משהו ששמעתי בשיחות קודמות. הוא השאיר את העסק לעובד שלו, לא היו יורשים. העובד שלו. יש איזה מישהו שקוראים לו מולדו? נחמן. אחד היה פצ'צ'ו. הוא בשם שמולי. עובד אחד עם הרבה שמות. עד שבאחת השיחות, אחד הממסגרים הצליח סוף סוף להשיג את המספר של העובד. אני השגתי לך את הטלפון. וואו. שלום. בוקר טוב. נו, אז מה גילית בסוף? אז אני אספר לך. משה קלאורה, איך זה התחיל, אני יכול להגיד לך את הסיפור. בא אליו איזשהו לקוח שהיה צריך לקנות ממנו את המוטות של המסגור. אחד מהממסגרים האלה קיבל תמונה ממישהו שביקר באנגליה. אז הלקוח אמר לקלאורה, תראה, פה יש כתובת מי היצרן של זה. תשתדל להביא, אני מוכן לקנות 100 חתיכות. קלאורה פשוט הלך למפעל באנגליה, הזמין משם בערך 10,000 חתיכות. זו הייתה היסטריה מהרגע הראשון? ההיסטריה הייתה מהתמונה הראשונה. וואו. מהחישוב שלנו, הציור הגיע בערך לכל בית חמישי בישראל. אבל למה מכל הציורים, דווקא הציור הזה תפס? על זה לאף אחד לא הייתה תשובה. הלו. היי יוני, זו ענת מתאגיד השידור. כן. אז כן, אמרת שאתה מכיר את הסיפור. נכון. כן. אני הייתי במחסן שלו, כאילו במחסן שלו שהיה. קניתי ממנו אז כמה אלפים של הילד אבוחדם. אז זה הבנתי שזה המקוריות שהביאו לארץ. יש לך אותן אגב עדיין? לא, אני עברתי, הייתה לי שריפה ב-2006. נשרפו לי שם כמה אלפים של תמונות. אתה לא אמיתי.